השם, הדס. חתן לכל קהלה. איי, איי, איי. עוד ישמה בערב. עודה, ובחוץ עוד ירושלים. כל חתן לכל שמחה. כל חתן לכל קהלה. הטוב, הטוב, הטוב. כי לא רע, לא רע, חתן לכל אחר. חסדך, כי מעולם. אבא ואבא בשלום,
Congratulations. Really happy for you guys. Ambassador from Austria. Yeah, I would miss it. Thank you. Yeah, yeah, next week. Congrats and good luck. Hey, take a picture for a second. קודם כל, זכיתי במתנה נפלאה, אישה שכולה טוב, השם זיכה אותי, באישה שעושה טוב, מרבה אהבה בעולם, ובעזרת השם, השם זיכה אותי לפגוש את הדס, שהקימה את עמותת אמיצים, שמקדמת כל הנושא של מעמד של יתומים ואלמנות בישראל, וזכיתי בזכות הפעילות בכנסת, שבאמת אנחנו מנסים, בעזרת השם, גם בכנסת הבאה נקדם את הנושא הזה של יתומים ואלמנות, כמו שאנחנו עובדים עם כל מיני אנשים במצוקות. מהכרה ומעמד, יתומים בישראל ואלמנות. אבל זכיתי באישה שכולה טוב. ותראו כל החברים שלה, זה פשוט שפע של ברכה, שפע של טוב. נו, למה הליכוד צריך אותי? תהיה לו מפלגה שמחה. ברוך השם, האמת זה נכון. אני כל הזמן אומר שהערך המוסף שלי הוא שמלבד האידיאולוגיה של תמיכה בריבונות בכל יהודה ושומרון, בהתיישבות, בלאומיות, אני, הערך המוסף שלי זה באמת, אני נולדתי עם איזשהו דפקט כזה, שאני אוהב אנשים, אהבת הבריאות, אוהב לעשות טוב, אוהב קירוב לבבות, חושב שיש גם, יש אידיאולוגיה ויש נימוסים וקירוב לבבות, יש לימוד אז ויש אחדות העם, וזה הולך ביחד. וגם אתה חוקד לו. תודה רבה! וואי, ברוך השם, תודה רבה. תודה רבה. מזל טוב, וואו! היי! יהודה, אפשר תמונה? יהודה, אפשר תמונה?